שלום לכם, זה הסרבר שלנו. היום אנחנו נצלם את הסרבר, הוא עוד לא גמור, אבל בוא נצלם, נעשה תדמית. זה הספאום שלנו, יש פה שיגורים לעצים ולמחיר. זה החרב שהאדמין הראשי אלון בנה אותה, הנה הוא בין ליד החרב. שלום אלון. שלום. וזה הבריכה של הספאום, יש גם מקפצה. אני אקפוץ. אלון, מה הפלת אותי? בוא עכשיו נתקדם לכיוון הבית של ניקולה. זה הבית של ניקולה. עולים פה. זה הבית, זה כמו בונקר יותר נכון הבית. עכשיו נקפוץ על הבית שלנו, הבית של האדמינים הגדולים. הבית הכי טוב שיש. זה הכניסה לבית, שטיח אדום, פה של אדמינים מכובדים. זה הפול. בריכה. הבריכה שלנו, יש גג שלא יקר. בואו נתקדם לכיוון המטבח שעוד לא בנוי. נצא ממנו לכיוון הפרגולה. הפרגולה שלנו. הבריכה בפרגולה. הבר שלנו זה הבר המתוק. שלום, מה אתה רוצה? רוצה ארטיק? בבקשה. ועכשיו הולכים למיטות השיזוף. אפשר לישון במיטה. זה הספסלים. זה הספסלים לכיוון הנוף. בואו עכשיו נתקדם לכיוון לקומה השנייה שלנו. אתה יודע שלא שומעים אותי. שומעים. עכשיו הולכים בכיוון הקומה השנייה. זה קומה של החדרי מוזיקה שלנו. תראו איזה חדרים. יש פה דיסקים, שאפשר לראות איזה דיסקים שאתם רוצים. בוא נשים פה את הדיסק הזה סתם, נשמע משהו. עכשיו הולכים לקומה השלישית. לא, שלא יבוא לסקייפ, אלון. לא שומעים אותך. שומעים, אני שומע אותך, תראה. ניקולה, בבקשה דבר בשקט. טוב, עכשיו הולכים לכיוון החדרים השלישיים. זה חדרים עדיין רחקים, אין לנו עדיין רעיון. אם אתם רוצים, אם יש לכם רעיון לחדרים האלה, תכתבו אותם בתגובות ביוטיוב. יש לכם רעיון לחדרים האלה? אם יש לכם רעיון לחדרים האלה, תכתבו אותם ביוטיוב. זה חדר השינה שלנו. זה החדרים, חדר שינה שלנו, חדר שינה שלי, חדר שינה של אלון. זה חדר ארונות. חדר ארונות אחד. חדר ארונות שני. חדר ארונות שני. חדר ארונות. עכשיו אנחנו הולכים לכיוון. אנחנו ממשיכים את הסרט. אנחנו הולכים עכשיו לכיוון הגינת ירק שלנו. אני הולך לכיוונה. זה המקום שאפשר לזרוק דברים לזרוק דברים ולהשמיט את הדברים.
עכשיו הולכים לכיוון. הנה הגינה שאלון הכין אותה. אנחנו בגינה שאלון הכין אותה. הנה. זה הגינה יפה. גינה עם שתילים. אפשר לשבת ולצפות על השתילים. טוב, הולכים עכשיו לכיוון הספאום. עוד תראו את האייפון שעידן 4504 האדמין הכין. זה יותר כמו אייפד, אבל לא חשוב. וזה מקום שאפשר לזרוק על קודת. עכשיו הולכים לכיוון הספאום. ספאום, בוא. אלון, בוא לספאום. אנחנו עכשיו מסיימים את הסרט, אנחנו רוצים. בבקשה, אנחנו בספאום. טוב, אני הייתי הדר. זה אלון. ביי ביי, נתראה בסרט הבא.